שלום כולם, היום נלמד אתכם איך להשתמש באמצעות המחשבון ולפתור מערכת משוואות עם שני נעלמים, שלושה נעלמים, מערכת משוואות ריבועית, מערכת משוואות ממעלה שלישית ואינטגרלים, וכל זאת באמצעות מחשבון. מחשבון פשוט, שלדוגמה אני קניתי בשנת 2004 ב-100 שקל, היום אני לא יודע כמה עולה ויש גם דגמים יותר מתקדמים, כרגע לי זה מספיק. מחשבון שיש לי הוא של קסיו FX991MS לדוגמה. בואו נתחיל. לפני שאני אתחיל, חשוב לציין שהדרך שאני מראה פה זה לא דרך לרמות במבחן, אלא דרך לבדוק את התשובה הסופית. ככה תוכלו, לאחר שפתרתם והראיתם את הדרך, לראות אם צדקתם ולהמשיך לשאלה הבאה בראש שקט. אז בואו נתחיל. משוואה משני נעלמים נראית באופן כללי בצורה הזאת: A1 ועוד B1 שווה ל-C1. משוואה השנייה: A2 ועוד B2 שווה ל-C2. לדוגמה, המשוואה הזאת: 2x ועוד 5y שווה ל-48 ומינוס 7x פלוס 12y שווה ל-68. אתם רואים בעצם מה זה ה-A וה-B? זה מקדמים של ה-X. מקדמים של ה-X זה A, מקדם של ה-Y זה B, C זה המספר החופשי. חשוב לסדר את המשוואה, את מערכת המשוואות, בצורה הזאת, אחרת המחשבון לא יוכל לפתור את המערכת המשוואות ולא ייתן תשובה נכונה. לאחר שסידרנו, צמצמנו וריכזנו את כל האיברים בצורה הזאת, x עם y שווה למספר חופשי, x עם y שווה למספר חופשי, בסדר הזה, קודם x עם אחר כך y, אפשר לפתור את המשוואה בקלות. נדליק את המחשבון, הוא כבר דלוק, אלון. נלחץ על כפתור מוד, במחשבון זה נמצא כאן, מחשבונים אחרים אולי במקום אחר, חפשו אותו. לוחצים על מוד, עד שרואים equation, EQN, רואים? מתחת כתוב 1, נלחץ 1, עכשיו הוא שואל אותי, כמה נעלמים, unknowns, שני נעלמים, שלושה נעלמים, או חץ ימינה, שימו לב, מעלה שנייה או מעלה שלישית. אנחנו צריכים שני נעלמים, נלחץ 2, לחצנו. שואל אותי מה ה-A1, זאת אומרת מה המקדם של ה-X במשוואה הראשונה. במקרה הזה הוא 2, נלחץ 2 ושווה. לוחץ, שואל אותי מה B1, B1 זה 5, נלחץ 5, שווה, C1 הוא 48. נלחץ 48, שווה. עכשיו שואל אותי מה A2, מינוס 7, שימו לב שזה מינוס, אם לא נלחץ מינוס, אנחנו נטעה, לא לשכוח. מינוס 7, שווה. מה B2? 12, לחצנו 12, שווה. ומה C2? 68. זה המקדם החופשי במשוואה השנייה. לוחסים עוד פעם שווה, הנה, X שווה 4, Y שווה 8. אפשר להציב X שווה 4 ו-Y שווה 8 במשוואה הזאת, ולראות שזה נכון. אם טעינו באחת מהקשות, אפשר לחוץ עוד פעם שווה ועוד פעם שווה עד שמגיעים. נגיד פה זה לא היה מינוס 7, זה היה 7, לוחצים פשוט 7, לא צריך למחוק, לוחצים שווה, הנה B2 12, C נגיד במקום היה 68 היה 98, 96, לא יודע, 98 נגיד, שווה. והנה מצאנו X ו-Y, כמובן פה זה לא מספר עגול, כי סתם המצאתי משוואה שלא כל כך מסתדרת עם מספרים עגולים. כדי לחזור למצב של מחשבון רגיל, לוחצים מוד ו-1. הגענו חזרה למחשבון. אם רוצים לאפס את המחשבון ולמחוק גם את כל הזיכרונות והכל, לוחצים על שיפט, ואז איפה שכתוב מוד יש גם קליר. עכשיו הוא שואל אותי מה לאפס. 3 זה הכל. נלחץ 3, reset all, לוחצים שווה, עוד פעם שווה. איפסנו את כל המחשבון ומחקנו את כל הזיכרונות. בגדול זה מערכת עם שני משוואות. כן. מערכת עם שלושה נעלמים נראית באופן כזה: A, B, C ו-D. זאת אומרת C זה המקדם של Z, ופה C2 זה המקדם של Z במשוואה השנייה, ו-D זה המספר החופשי. אותו עיקרון, לוחצים מוד עד שמגיעים ל-Equation. עכשיו שלושה נעלמים, נלחץ 3. מה המקדם של A1, של B1, של C1, ו-D זה המספר החופשי. אותו דבר ב-2 ומשוואה שלישית, ומגיעים למט אירו, כמובן כי לא הכנסתי כלום, מגיעים ל-X, Y ו-Z. אוקיי, עכשיו מערכת משוואות ריבועית. מערכת משוואות ריבועית נראית באופן כללי בצורה הזאת: AX בריבוע ועוד BX ועוד C שווה ל-0. כולם מכירים, נכון? לדוגמה המשוואה הזאת: 2X בריבוע מינוס 5X מינוס 12 שווה ל-0. גם פה חייבים לסדר את המשוואה בצורה הזאת: X עם ריבוע, סליחה, X עם פלי ריבוע, מספר חופשי, שווה ל-0. המספר החופשי חייב להיות פה. זו משוואה שחייבת להיות שווה ל-0. כשהמשוואה מסודרת בצורה כזאת, אפשר להכניס במחשבון. בואו ונראה. לוחצים מוד עד שמגיעים ל-equation. עכשיו, זה לא 2, כי
כי 2 זה unknown, לוחצים ימינה, degree, מעלה, מעלה שנייה, לוחצים 2, והנה יש לנו a. מה a שלנו? זוכרים ax פלוס bx פלוס c? המקדם של a של x זה 2, של x בריבוע זה 2, אז ה-a שלנו זה 2, לוחצים 2, שווה. b הוא מינוס 5, נלחץ מינוס 5, לא לשכוח את המינוס, עוד פעם שווה. c, מה c? מינוס 12, נלחץ מינוס 12, שווה. x1 שווה 4, x2 שווה מינוס 1.5. תבדקו, ואתם תראו. אם טעיתם, עוד פעם לוחצים שווה, שווה, שווה. הנה x1 שווה 4, x2 שווה מינוס 1.5, ככה אפשר לחזור ולתקן. עוד פעם נלחץ מוד 1, חזרנו למחשבון. עכשיו אינטגרלים, אותו עיקרון. סליחה, לפני אינטגרלים, ממשוואה ממעלה שלישית נראית כך, ax בשישית ועוד bx בריבוע ועוד cx ועוד d שווה ל-0. אותו דבר, מוד, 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 עד שמגיעים ל-equation, חץ ימינה, דגרי 3, שואל אותי מה a, מה b, מה c ומה d. אותו דבר, אנחנו ככה מגיעים ומציבים את המשוואה אחרי שסידרנו אותה בצורה כזאת, ומגיעים לתשובה של x1, x2 ו-x3. עכשיו, אינטגרלים, כמובן זה יכול לפתור רק אינטגרל מסוים, זאת אומרת שהוא רק בין מספר למספר, זה אינטגרל שנותן לנו תשובה, לא אינטגרל בלתי מסוים, ואם אין לכם מושג על מה אני מדבר, אז לא משנה, בקיצור אינטגרל כזה, לדוגמה, של x בריבוע ועוד 2x ועוד 5 dx שווה, והוא בין 1 ל-2. אוקיי, מוד 1, חזרנו למחשבון. מחפשים את האינטגרל, אתם רואים איפה הוא פה? אינטגרל dx, לוחסים, אינטגרל. עכשיו מה יש לנו פה? x בריבוע ועוד 2x ועוד 5. איך רושמים x בעצם? אם תשימו לב, יש לכם פה x באדום. ואיך נגיע ל-x באדום? יש לנו alpha שהיא באדום, לוחסים alpha. ועכשיו אפשר ללחוץ על הכפתור של ה-x, הוא בעצם סוגריים, אבל למעלה יש x. תראו, הנה יש x. x. היה לנו אבל x בריבוע. זה נלחץ בריבוע. אם זה או זה ואז 2 זה אותו דבר. x בריבוע. מה עוד היה לנו? פלוס 2x. לוחסים ממש פלוס 2. עוד פעם, alpha x. 2x. ופלוס 5. פלוס 5. עכשיו זה האינטגרל. והוא בין 1 ל-2. איך לא... איך מגדירים אותו בין 1 ל-2? יש לנו פסיק. רואים אותו פסיק? פסיק 1, פסיק 2, זה בין 1 ל-2, לוחצים שווה. וזאת התשובה. 10 ושליש, 10.3333. אם תציבו את זה ותפתרו, תוכלו לראות. ואם אתם לא מאמינים לי, אפשר לקחת אינטגרל פשוט של x, של y שווה ל-x, זה האינטגרל. עכשיו y שווה ל-x זה משוואה של... של גרף פשוט שעובר, אם נגיד x שווה 1, y שווה 1, x שווה 2, y שווה 2, וכן הלאה, נכון? אז בעצם מה השטח של בין 0 ל-1? הוא חצי, נכון? זה משולש. זה משולש, צלע ועוד צלע, צלע כפול צלע חלקי 2, זה נותן לנו חצי. אז בואו נראה, אינטגרל של x בין 0 ל-1 שווה חצי. בבקשה. וזה הכל. כמובן, לא לשכוח, רוצים לאפס למחשבון, Shift, Clear, All, 3, שווה, שווה, היפסנו את המחשבון, כך אתם יכולים להיות רגועים. זה הכל, נתראה בפעם הבאה, נתראות.